מאות אלפי עוקבים. היום אני הולכת להגשים חלום. מיליוני צפיות. אני לא בלשתת יוטיוב, מכן אין דישי. ואיש אינו מכיר אותם באמת. יש אבא שנפטר וקיבלתי ממתנה את המוזיקה שלי. בשביל לקבל מה שאתה צריך להפסיד משהו. סדרת רשת חדשה של ברק הימן. צאו מהקופסה. חושפת את החיים האמיתיים של היוטיוברים הכי מסקרנים בישראל. בכל זאת באתי מבית דתי. עשיתי להתאבד. זה כל כך הרבה דברים ביחד. The real world came up to me, and YouTube is the only way that I could face it. Upload. סדרת רשת חדשה.